איך הגעת להיות בעלים של פיצריה? אין לי שמץ של מושג. מה הסוד של הרוטב, ובכלל של הפיצה הכל כך טעימה שלך? אם מספר לך, אני אצליח לראות בך, וחבל. האם זה היה החלום שלך? לא זוכר חלומות. איך חשבת על הפיצריתו? חלמתי על זה בלילה. את זה אתה כן זוכר? מה לעשות, היה לי דודה באמצע הלילה, והייתי חייב לנסות את זה, ו... מי קיבל יותר תשומת לב מהפרסומת של הפיצריתו? אתה או העובד הצעיר שלך? יש בכלל ספק, ברור שאני. עוד פעם אתה? אתה נמצא כאן בשישי? ברור. אתה נמצא כאן בשבת? ברור. אתה כל הזמן פה? כל הזמן. לא בא לך להיות גם בבית קצת? עזוב, אני מעדיף להיות כאן מאשר להיות בבית עם כל החפירות של בת הזוג שלי. מאמי, בוא כבר הביתה, מתי אתה בא מעבודה? תעשה, תעשה את המשפט של הסרטון הראשון. היי חברים, כאן דורון עם פיצה פרנצ'סקה. לא, לא, לא את זה, זה עם המזור. רציתי לבשר לכם שבא מזור לכל מרחוביכם. יש פיצה בשבת, יש חיים במרכז דרכטה. עשה לי כבר מהפריים.